אז אני אביב ואני רוצה להגיד לכם מה הערוצים, 3 ערוצים שאני הכי אוהב. הערוץ הראשון, The Shiny Bunny. מי שלא מכיר אותו, אז שלא יכיר, אבל תעשו סאב, The Shiny Bunny, אוקיי? הערוץ השני, סטינגר מסטינגר ישראל. הערוץ השלישי שלי, שזה טולי מפיפא שלי. ואני רוצה להגיד לכם עוד ערוצים. וכל הערוצים שאתם רואים אצלי זה הערוצים שאני רשום אליהם ואני ממש אוהב אותם. ו-The Shiny Bunny זה הערוץ שאני הכי אוהב. אני ממש רק מכיר אותו איזה 3 ימים ואני התאהבתי בו בערוץ. אז כן. וגם יש לי פה בלונד, אני חמצנתי מי שמעוניין לדעת מה זה. וזהו. יאללה ביי, ואני רוצה המון צופים והמון סאבים, ואל תשכחו לתת סאב, ויאללה ביי חבר'ה, ביי יוש.